גרתי איזו תקופה קצרה במושבה כנרת, והייתי נוסע כל בוקר מוקדם לכנרת וטובל במים. היה לי רק בקשה אחת מאלוהים. תעשה שיהיה לי את התמימות של אמא שלי, שאני אדע לראות רק טוב באנשים, שאני אהיה סבלני כמו שאמא שלי הייתה. כשבנינו את הבית, אז היינו צריכים לבחור דלת, רצינו דלת עץ. והקבלן הביא אותנו ליבניאל, למישהו שבונה דלתות מעץ. וככה אני דרך אגב סיפרתי לו שהיה להורים שלי, הייתה דלת עץ והיא לא עזרה להם. הנגר נרגש, אומר לי, מי זה היו ההורים שלך? תראה לי תמונה שלהם, ולי לא היה איזה תמונה, אבל ככה מצאתי לו באינטרנט, והוא פתאום ממשש בכיסים, והוא שלף מהארנק שלו איזה גזיר עיתון צהוב של התמונה של ההורים שלי שמסתכלים אחד על השני. ואני פרצתי בבכי, אמרתי לו, מה זה עושה אצלך התמונה הזאת? אני לא מסתכל עם תמונה של ההורים שלי. אז הוא אמר, זה אצלי ככה, כבר איזה 16 שנים בארנק, זה הקמע שלי. הוא לא הכיר את ההורים שלי. אבא שלי גדל בבית דתי. אבא שלו היה מאוד ידוע בציבור היהודי אורתודוקסי בארצות הברית. באחד מהמוסדות שאבא שלי נשלח אליהם בבולטימור, מצאו אצל אבא שלי ספרי חול, והחרימו לו אותו ושרפו לו אותם. ואבא שלי לקח את זה מאוד קשה. כשאבא שלי היה בן 16, בעצם עזב את הבית בטריקת דלת. הוא חווה כמה חוויות ככה מאוד קיצוניות של סמים מאוד קשים. בזמן הזה אמא שלי גדלה בבית יהודי אבל לא דתי, והיא נשלחה לבית ספר יהודי רק משיקולי נוחות של ההורים שלה. שמה היא הכירה חברה מאוד טובה בשם טובי, שהיא הייתה הבת של המנהל של אותו מוסד. טובי הזמינה אותה אליהם הביתה, והיא חוותה אצלם בבית חוויה שהיא לא הכירה מהבית שלה, חוויה של חגים, של שבתות. אבא של טובי מאוד חינך לציונות ולקשר לארץ ישראל, והימים היו מלחמת ששת הימים, וזה בעצם משהו שמאוד דחף אותה לחזור בתשובה. היא כל הזמן ידעה שיש לטובי אח פושטק שצריך להתרחק ממנו, וזה בעצם אבא שלי, אלי הורוביץ. הוא באמת בתקופה הזאת כבר התרחק מהלימודים. כשהוא הגיע לקיבוץ חולתה, הזריקו בו ציונות במינון גבוה, והוא התאהב בארץ. הוא נשאר בקיבוץ 6 שנים, ואז בא הקטע הרומנטי. טובי עברה לישראל עם ההורים שלה, וטובי שכנעה את אמא שלי לבוא לשנת לימודים בארץ, במכללה בירושלים. כשהגיעה חופשת פסח, הבית שבו היא שהתה זה הבית של המנהל מארצות הברית, אצל הרב משה הורוביץ. הם יצאו כל המשפחה לטיול חול המועד בים המלח, והיא נשארה לחגוג יום טוב שני של גלויות. פתאום היא רואה מהחלון, מגיע אותו פושטק, האח של טובי, והיא ככה התחבאה באיזה חדר וקיוותה שהוא לא ימצא אותה. והוא מצא אותה, והוא הזמין אותה לצלם פרחים על גבעת מלחה. בסוף היא עלתה והם התחתנו. הם התקרבו ליהדות ביחד והתחזקו ביחד וחיזקו אחד את השני. כשעברנו לקריית ארבע, אבא שלי התחיל לעבוד כרב בישיבה בחברון. הוא סידר לה שהיא תתחיל לעבוד כמחנכת באולפנה לבנות. לבית של ההורים שלי היה 4 דלתות, כמו באוהל של אברהם אבינו, לכל כיוון. אחרי רצח רבין, כל מה שהיה קשור לאחדות בעם, ימין ושמאל, ההורים שלי פעלו כל הזמן לצמצם את הריחוק ולהדגיש את הטוב ואת הביחד. זו הייתה תקופה של פיגועים. בשיא האינתיפאדה השנייה נכנסו לקריית ארבע 2 מחבלים בני 16 מחופשים לבחורי ישיבה, וההורים שלי ברחו לחדר האמצעי שבו הם הרגישו הכי מוגנים. מצאו את ההורים שלי מחובקים. עד סוף חייהם היו ככה בהרבה מכתבי אהבה ביניהם, המון טיולים שלהם זוגיים, המון הומור והומור עצמי שהיה כובש. במשך שנה שלמה אספתי את כל החומר שהיה בבית. ערכתי 2 כרכים שבעצם מאגדים את סיפור חייהם ואת העשייה שלהם מהלידה ועד הרצח. את החי אנוכי מבקש, את האחווה והרעות, את חדוות היחד של בני משפחה אחת כואבת, מיוסרת, מרובת דעות וגוונים. אני פונה אל האחווה המחברת את כולנו יחד, מעבר לטבעיות ולתחפושות, מעבר לדתיות ולחילוניות, מעבר לימניות ולשמאלניות.
ממלכתיותנו יקרה לי מאוד, וכמו כן צבא העם בו אני משרת כמו כולם וגם מקטר לפעמים כמו כולם. היה לי מאוד חשוב שיהיה לנו בבית קיר זיכרון להורים שלי, והיה לי מאוד חשוב שזה יהיה משהו עם זרימה של חיים, שמנציח את החיים שהיה להם ולא את המוות. פה יש כל הזמן זרימה ואנרגיה חיובית, וזה מזכיר לי שההורים שלי נקטפו בשיא החיים שלהם, בשיא העשייה שלהם. היה להם כל כך הרבה לעזור בקרב רחוקים, לחבר אותנו כעם, וזה הזרימה שיש פה בבית, זרימה של חיים.